ערב טוב, אני שוב נתי נג'י קרקוקלי, מכונה בשם במה הדרקון, וברוכים הבאים לסרטון השישי בסרטון הסיפור מאחורי. בואו סופר עוד סיפור מאחורי השיר אבל אני דפוק אז בערב זה, מול מצלמה מספר סיפורך, אבל אני דפוק אז. אז ככה, לצערי הרב, בתאריך 11 ליוני 2003, Uh, נרצחה אחת המורות שלי לאנגלית שהייתי בתיכון עוד מנוחתה עדן, uh, uh, והשם ייקום דמה. אני חושב שהשם מלא שלו זה משהו כמו אוגניה ברמן אה, קלנבאום משהו, אבל אה, אנחנו הכרנו אותה בתור גן, גניה ברמן. ובגלל זה, כאילו, אני פונה אליה, השיר זה כאילו מכתב מזמר עצוב כזה. ותמיד אני שר גניה, אני כאילו פונה אליה בשם גניה ולא עוגניה. ומה שקרה, שבאותו זמן של הפיגוע, זה היה אז חמש בערב בערך אז זה היה ערוץ 2 ראיתי חדשות בערוץ 2 דיווח על הפיגוע זה כאילו מבזק זה לא היה חדשות בשעה שלהם זה היה מבזק חדשות על הפיגוע פיגוע בירושלים בדוידקה מי שמכיר היה קו 14א היום קווים 14 בכלל נוסעים למקום אחר ויש שם רכבת. היה קו 14 א', ומחבל, לא זוכרים אם ירה או פרוצץ את עצמו, אבל היא אה, אהבה ללכת הביתה ברגל, ועצרה בתחום הזה של האוטובוס הזה, כנראה לנוח, לא יודע למה. ולמרות שהוא היה בתוך האוטובוס, היא נהרגה. היא נפצעה קשה מאוד, אולי אפילו אנוש, לא זוכר. ונפטרה מבצעה. בגלל העובדה שכאילו שהיא התייסרה ואני אכלתי ענבים בכיף שלי בלי לדעת שכמובן שהיא הייתה שם, נודע לי רק למחרת בבוקר כשבאתי לתפילה, זה היה בית ספר דתי. אז ניסיתי במשך הזמן להנציח את זכרה בכל מיני דרכים, למשל קאבר, ל... איך קוראים לזה? השיר הזה של רבקה אה, זוהר. מה אברך? אה, שאותו הוצאתי משמיעה. מזמן. אה, לא הלך, לא זוכר, אולי נקרא מיתר. אוקיי, אה... ניסיתי ליצור טורניר יוגיו דולינגס לזכרה לא עבד, לא זוכר מה היה, באותו זמן בדיוק היה טורניר גדול לא תפס ניסיתי בכל מיני דרכים ובעצם זה הסינגל הזה הוא הדרך היחידה שבאמת הצלחתי בעצם אה, עד עד אותו זמן שזה נראה לי אה, ב-22 לחודש שעבר כן, 22 לשני שעה 10, 22 ובדיעבד נתברר שזרה טעות כי פוטין ובלה בלה בלה אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה ובכל אופן, השיר בעצם מדבר על חוסר היכולת שלי להנציח את שכרה. גניה, אם לא הייתי דפוק, הייתי עושה ככה וככה וככה, וככה אבל אני דפוק. אז רוטינה חוזרת על עצמה. ו... מה שקרה זה שהלחנתי אותו בערב עם הזיכרון שוב בגלל שהרגשתי חסר אונים בכל הקשור להנצחת זכרה והחלטתי להקליט אותו. עכשיו שלומי שאני חולה על הבן אדם הזה זה טכנאי המיקס שלי שעשה לי גם את המיקס בשיר לאוסטרה ובמיני כיף מתוק אני יכול להבן אדם הזה אבל יש לו רעיון תזויים מה הוא אומר לי אנחנו חיפשנו זמר ולא מצאנו בוא תשאיר <laughs> בן אדם בחיים שלו <laughs> לא הקליט שירה כאילו פעם התאמנתי באופן חויוני ביותר לפני הסיפורים אגב בחיים לא הקליט שירה בוא תשיר <laughs> אז כאן, זרמתי עם זה, והתוצאה לפניכם, אתם יכולים למצוא אותה בסנקלאוד. מקווה שזה... מכבד את אצלך מספיק. בטח יום עוד מריצה עליי דחקות שם למעלה. אז בכל אופן, עם הדחקות האלה, סיימנו ונתראה בסרטון הבא.